פרק מרגלו. ויצב את אשר על ביתו למור, מלא את אמתחות האנשים אוכל, כאשר יוכלון שאת, ושים כסף איש בפי אמתחתו, ואת גביעי גביע הכסף תשים בפי אמתחת הקטון, ואת כסף שברו, ויעש כדבר יוסף אשר דיבר. הבוקר אור, והאנשים שולחו, המה וחמוריהם. הם יצאו את העיר, לא הרחיקו, ויוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים, והסקתם, ואמרת עליהם, למה שילמתם רעה תחת טובה? הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא נחש ינחש בו, הרעותם אשר עשיתם. ויסיגם וידבר עליהם את הדברים האלה, ויאמרו אליו, למה ידבר אדוני כדברים האלה? חלילה לעבדיך מעשות כדבר הזה. הן כסף אשר מצאנו בפי אמתחותינו, השיבונו אליך מארץ כנען. ואיך נגנוב מבית אדוניך כסף או זהב? אשר יימצא איתו מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני על העבדים. ויאמר, גם אתה כדבריכם, כן הוא, אשר יימצא איתו, יהיה לי עבד, ואתם תהיו נקיים. וימהרו ויורידו איש את אמתחתו ארצה, ויפתחו איש אמתחתו, ויחפש בגדול החל, ובקטון כלה, וימצא הגביע באמתחת בנימין. ויקרעו סמלותם, ויעמוס איש על חמורו, וישובו העירה. ויבוא יהודה ואחיו ביתה יוסף, והוא עודנו שם, ויפלו לפניו ארצה. ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם כי נחש ינחש איש אשר כמוני? ויאמר יהודה, מה נאמר לאדוני? מה נדבר ומה נצטדק? האלוהים מצא את עוון עבדיך. הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. ויאמר, חלילה לי מעשות זאת, האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. ויגש אליו יהודה ויאמר, בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואל ייחר אפך בעבדך, כי חמוך כפרעו. אדוני שאל את עבדיו לאמור, היש לכם אב או אח? ונאמר אל אדוני, יש לנו אב זקן, וילד זקונים קטן, ואחיו מת, ויוותר הוא לבדו לאמו ואביו אהבו. ותאמר אל עבדיך, הורידוהו אליי, ואשימה עיני עליו. ונאמר אל אדוני, לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת. ותאמר אל עבדיך, אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם, לא תוסיפון לראות פניי. ויהי כי עלינו אל עבדך אבי, ונגד לו את דברי אדוני, ויאמר אבינו, שובו שברו לנו מעט אוכל, ונאמר, לא נוכל לרדת, אם יש אחינו הקטון איתנו וירדנו, כי לא נוכל לראות פני האיש, ואחינו הקטון איננו איתנו. ויאמר עבדך אבי אלינו, אתם ידעתם, כי שניים ילדה לי אשתי, ויצא האחד מאיתי, ואומר, אך טרוף טורף, ולא ראיתי ועד הנה. ולקחתם גם את זה מעם פניי, וקראו אסון, והורתם את צוותי ברעה שאולה.
ועתה כבואי אל עבדך אבי, והנער איננו איתנו, ונפשו כשורה ונפשו, והיה כראותו, כי אין הנער ומת, והורידו עבדיך את שיבת עבדך אבינו ביגון שאולה. כי עבדך ערב את הנער מעם אבי לאמור, אם לא אביאנו אליך, וחטאתי לאבי כל הימים. ועתה ישב נא עבדך תחת הנער עבד לאדוני, והנער יעל עם אחיו. כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, פן אראה ורע אשר ימצא את אבי.